לילה טוב, לילה טוב מאוד. כמה טוב להיפגש בלילה הזה. כי הלילה יהיה פה היוצר, אז אמר השחקן, הרון והלב, לירון לב. יהיה פה תענוג, הוא האבא של שיר כל הזמנים בפסטיגלים, ופסטיבלי הילדים אולי לעוף, שגם אף על שירים רבים אחרים, נדבר על זה אוטוטו. גם שיר צור תהיה פה עם פינת כל מה שחדש וחשוב בעולם העיצוב והגרוב, ועוד המון הפתעות. אז בואו נתחיל. אמנם עוד לא הגיע הגשם שאנחנו כל כך מייחלים לו, אבל יש לנו היום מבול של חדשות שטובוש, שזה משהו חדש. זה מין מבול סלים או מבול גולים. בואו נראה מי הביא לנו כבוד. דני אבדיה, דני עם 20 נקודות. ערן זהבי עם 2 שערים, הכל בסימן 2, כמו ב-20, והכל ב-20 דקות. סחטן חבר'ה, עשיתם לנו טוב על הנשמה. אולי בקרוב נוכל לטוס? לראות אתכם בלייב, מי יודע, אנחנו גם מייחלים לזה. הנה עוד בשורות טובות. יש מקום לאופטימיות? פרויקטור הקורונה אומר בעצמו. זה מה שהוא אומר? כן? הגרף מתחיל להשתתח. ברוך השם. אולי הוא מצא איזה קבר של צדיק? לאן הוא ימשיך מפה? לקרוא תהילים? רק שלא התחזק לנו הגרף הזה, אי אפשר לדעת. אנחנו מעדיפים אותו ככה, שטוח ומדוכה. אף פעם לא מאוחר לעשות תשובה, אבל בוא נגרף. תהיה קצת יותר על הכיפק. וזה עוד לא הכל. הנה עוד סיבות לאופטימיות באוויר. ירידה מפתיעה במספר המתגרשים. זה באמת משמח. כן, למרות הקורונה והסגרים, ירידה מפתיעה, תגידו. לא ככה, ממספר המתגרשים זה באמת משובב נפש. אולי באמת שאנחנו תקועים יחד בבית, אנחנו פתאום מגלים מה אנחנו הכי אוהבים בפרטנר שלנו, אה? או שהרבנות פשוט הייתה סגורה בזמן הסגר. סתם, סתם, סתם. כולם מתבודדים, מתחברים. חוץ מהמפלגות שלא מפסיקות להתפלג לנו, אבל אנחנו בעד אחדות בתוך הבית. זה בהחלט בשורה משמחת. הנה עוד ידיעה טובה. יתרות העוש גדלו מאז פרוץ הקורונה. וואו, אנחנו חשבנו שאלו יהיו יותר יתרות האויש. אבל ככה זה שאנשים לא יוצאים, כן, לא בילו, לא היה איפה לבזבז, קצת פחות מתקרבלים מול הנטפליקס, פתאום יש זמן לראות גם את הסדרה שלו, גם את הסדרה שלה. זה מסביר קצת את הירידה הזאת בגירושין ובעליית האהבה. אולי, הנה, כבר יש מה לעשות עם הכסף שחסכנו יחד. זינוק בהזמנת טיסות, כן, מילאנו במה? 137 ש"ח בלבד? וואו, מה זה? אולי זה קשור לזה שרמי לוי נכנס לעסקי התעופה, אולי. אז עכשיו, לכל זוג שלא התגרש, יש לאן לנסוע, ואז לריב. איפה אוכלים? באיזה מלון ישנים? ניקח מונית? נלך ברגל? למה אתה מתקמצן? אני מתקמצן? אתה מתקמצן? זה אמא שלך? מה פתאום? מה אתה אומר? אני לא מאמינה שגררת אותי לסנסירו לראות כדורגל. אוקיי, אתם יודעים מה? אולי עדיף להישאר בארץ. הכי טוב פה. הנה, תראו, אפילו האוטובוסים הולכים להיות יותר מפנקים. אולי גם קצת יותר יקרים מהטיסות, אבל הנה, הקרב על הנוסעים לאילת. מחלקה ראשונה באוטובוס. אוטובוס שינה יוקרתי, ייקח אתכם לאילת. אולי למילאנו או אילת, לא יודע, הרבה אופטימיות יש פה הלילה, כן? ומי שלא מתאים לו מטוס או אוטובוס, יוכל לנסוע בעגלה. כן, איזה יופי של עגלה. בואו נראה את העגלה הזאת, עסקת ענק עם איחוד האמירויות. העגלות החכמות מישראל בדרך לרשת מרכולים גדולה באיחוד האמירויות. כן, העגלה הזאת כל כך חכמה, אמיתי, שיודעת לחשב מה קנית, מה שכחת, מה אשתך בדיוק רוצה, על מה היא תתבאס, וגם איך לעשות ביניכם סולחה. וכך יבוא שלום על כל זוגות ישראל והעולם כולו, בעגלה ובזמן קרי ואמרו אמן. ותראו את זה, סוכלו ניסיונות הברחת תותים. 9 ניסיונות להברחת 66 ארגזי תותים מעזה, בכמות כוללת של 3,124 קילוגרם. וואו, השאלה למי יש קצפת בכמות כזאת בשביל להכין איזה עוגה? או ריבה? יש מצב שהמבריח נתפס כשהוא העמיס את כל התותים על עגלות? והוא כאילו לא ידע, שאלו העגלות החכמות, הם בעצם ידעו שהוא מבריח, והם התחילו לצפצף, טוט, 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 טוט. זה רק ברוורס, מה יהיה מקדימה? למה להבריח? הייתם מעלים את הכל לטיסה למילאנו? זה הרבה יותר זול לנו, לא? הייתם משדרגים בשקל 90 וטסים במחלקה ראשונה? הטוט היה נחמון, והחיים שלכם טוטים. איזה יופי פה הכל. והנה עוד יוזמה מדהימה שנולדה בתקופה האחרונה. משרד הרווחה בשיתוף מרכזי היום לקשיש. הם יצאו במבצע חלוקת טאבלטים מותאמים לאוכלוסייה בוגרת. כן, לקשישים העיקרים שלנו. הנה בתמונה הגברת מרים ליבי, בת ה-92 מקריית עקרון, שעשתה שיחת ועידה עם המשפחה לרגל הולדת הנין בירוחם.
בואו נשמע עוד על הפרויקט המרגש הזה. שלום לציפי נחשון גליק, ראש מנהל אזרחים ותיקים במשרד הרווחה. שלום ציפי, לילה טוב מאוד לך. שלום וברכה ולילה טוב. איזה דברים טובים אתם עושים, זה מרגש לראות ככה גברת מכובדה שהיא ככה מול הזום, מדברת עם בני משפחתה. התרגשת? מאוד, מאוד. זה ממש כמו האמרה, יגעת ומצאת האמן. אתה עובד ופועל למען דאגה לאזרחים ותיקים ביתר שאת מאז החלה הקורונה, ואתה כל הזמן מחפש להיות יצירתי ולספק עוד מענים, איך אנחנו באמת עוזרים להם להפיג את בדידותם. ואנחנו עושים את זה בכמה מישורים. קודם כל, אתה יודע שבחלק מהזמן, בסגר הראשון, אנחנו נאלצנו לסגור את מרכזי היום. ברור. אבל ידענו לשלוח להם ארוחות מבושלות, ידענו לדבר איתם בשיחות כפי שאתה מציג, באמצעות האוריינות הדיגיטלית שלימדנו אותם, ואנחנו מרחיבים עשייה מאוד מאוד גדולה, באמת כדי לעזור להם ללמוד את האוריינות הדיגיטלית, לרכוש עבורם את הטאבלטים, לחבר אותם ליוניפר, שהם יכולים לראות מה יש במרכז היום, בימים שהם לא יכולים להגיע, או כי הם נמצאים בבידוד, או כי הם נמצאים מאומתים, ובעצם באמצעות הטלוויזיה הם יכולים להיחשף לכל התכנים שמתקיימים באותו זמן במרכזי היום. איזה יופי, ציפי, תשמעי, אתם עושים המון דברים טובים. תני לי ככה איזה חוויה, הרי רבים חושבים שהקשישים קשה להם, הם לא יבינו, אני חושב שהם תופסים הרבה יותר ממה שאנחנו משערים, וככה כשאת רואה אותם מצליחים ומשוחחים מבני המשפחה, מה עובר בלב של ככה שני הצדדים? את יכולה לתאר לנו את זה? כן. קודם כל, זה באמת מחזק את הקשר עם בני המשפחה, שבימים מסוימים ממש לא יכולים להגיע פיזית לבתים של ההורים שלהם. היכולת שלהם באמת ללמוד גם בגיל המבוגר את הטכנולוגיה המתקדמת, ולראות שבאמת המענים האלה הם מותאמים, ואני חושבת שפה משרד הרווחה יכול להיות גאה בגמישות המחשבתית שלו, ביכולת שלו לאמץ. אתם מביאים לנו רווחה שם במשרד. ציפי נחשון גליק, אשריכם, באמת, באמת, אני בטוח שרבים וטובים מודים לכם, הקשישים, המשפחות, ואנחנו מודים לך שהיית איתנו. הייתי שמח שוחח איתך עוד, שתלמדי אותי אפילו כל מיני דברים שעושים במחשבים, אבל זה בתוכנית אחרת. אז אני מודה לך, ציפי נחשון גליק, היקרה, תמשיכו להעיר שם במשרד הרווחה. תודה, שמרו על הבריאות. תודה לכם. תודה רבה, תודה, תודה. מיד איתנו לירון לב, תפתחו את הלב, וגם את האוזניים, כי הולך להיות פה שיר לפנים. הנה הוא פה. אני יכול לעוף, זה עושה לי ב... מה שלומך, לירון לב? מצוין. יאו, הרגשה של קסמים. שמע, הקסמים אצלך התחילו בגיל מאוד צעיר. מכירים אותך כולם, כמובן מכוכב נולד, שתיים שם, היית מהתותחים, וגם בשמינייה הצעירים מכירים אותך, אבל התחלת בגיל 7. נכון, התחלתי בגיל מאוד צעיר. בעיקר האמת, מה שעשיתי, שיחקתי במחזות זמר, שיחקתי בגרסה בשנות ה-90 של צלילי המוזיקה, עם חני נחמיאס וססי קשת. ודרך זה כזה התגלגלתי לאולפנים, והתחלתי לעשות המון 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 דיבובים לסרטים מצוירים. נכון, הרבה דברים שכולנו מכירים, קולות. כן. שבוודאי הילדים שצופים בנו כעת, אם לא הלכו לישון, מכירים, אבל גם הבוגרים שבינינו מכירים, אתה יודע מה? אני אזורם איתך. יותר, כי תכלס, בטח עכשיו בסגר, המבוגרים רואים בלופים את כל הסרטים האלה, את לשבור את הקרח, נכון. ואת סימבה. סימבה, תן לי סימבה. סימבה, האמת, זה הכל שלי, פשוט בדמות של אריה. בסדר, נתחיל, אנחנו מתחילים בקל. אתה הרגת את אבא של איסקר, נגיד. אוקיי, אוקיי. ואיזה נהמה קטנה יש לה, משהו? יפה, תשמע. הנסיך הנס מלשבור את הקרח. בוא נשמע. רוצה לשמוע משהו פסיכי, יאנה? תתחתני איתי. יפה, תשמע. לוקח אותי לשם, אני אומר לך, זה צפיתי עם ילדיי, עם ארבעה וכל אחד. תכפיל ב-90, זה פרצס, משהו מטורף. אז בעצם, מגיל צעיר, מה? הבנת שזה ייעוד לשיר, לשמח, לדבב? אני פשוט
החלקתי לזה מגיל צעיר ככה שבאמת לא, אפילו לא עצרתי לחשוב, אני פשוט בתוך הדבר הזה, מגיל שבע, ברגע שתפסתי גיטרה, היא פה מאחורה, נכון. אנחנו עוד מעט נראה. עוד מעט אנחנו נטפל בגיטרה, איזה כיף. ומאז אני פשוט עושה, יוצר, כותב, עכשיו בקורונה גם... אני כותב ומראיין אומנים. נכון, בוויינט, ספר לנו על זה. זה למשל מיזם שאתה הגית, וזו תקופה שבאמת אנשים קצת קשה להם לעשות, אז אתה גם הבאת משהו בשביל עצמך, אבל גם הרבה אנשים נוטלים בו חלק. כן, כל שבוע אני נפגש עם אומן אחר. הרבה פעמים זה גם אומנים ותיקים, כי לי יש איזה קטע אהבה מיוחדת לזמר עברי, לשירים הישנים ולאומנים הוותיקים. אבל לא רק. משי, רק ראיתי לאחרונה משהו יפה שעשית. משי קליינשטיין, אסר רדה, מהוותיקים דני ליטני, מירי אלוני. יש לך. והחיבה המיוחדת שאתה רוכש לוותיקים הביאה אותך לרומן, אם לא אחרת מאשר רבקה זוהר. כן, זה רומן, זה הרבה יותר מרומן. זה שנים. כן, נפגשנו במקרה לפני 8 שנים כבר, במופע משותף, ראיתי אותה שרה. נשארתי עם פה פעור, כי באמת מדובר פה באי תופעה, כאילו גם קולית וגם על הבמה, אתה רואה אותה כמו ילדה קטנה, קופצת בין הנגנים ומשהו כזה מאוד שמח ותמים. וניגשתי אליה, אמרתי לה שיש לי שיר, באמת שראיתי אותה, עלה לי בראש שיר שלי, שאמרתי, וואי, אם רבקה זוהר תשאיר אותו, זה פשוט יהיה מטורף. השמעתי לה את השיר מאחורי הקלעים, לשמחתי התלהבה ממנו, ומשם זה התחיל. הקלטנו את השיר הזה ביחד, וזה פתח עולם ומלואו, כאילו של הופעות... של הופעות משותפות, נכון? 7 שנים של הופעות, 2 אלבומים שיצאו. וואו, איך הקהל מקבל את הזוגיות הזו? וואו, בחום, אתה יודע, זה מופע שיש בו גם ישן וגם חדש. ההרכב שלנו בעצם הרכב צעיר. ועם זאת אנחנו גם עושים חידושים לשירים לעל כפיו יביא ומה אברך, ועם הדברים החדשים שלנו, ויש איזה משהו מאוד חם ומשפחתי שיוצא מהבמה, שעובד, ולצערי עכשיו זה כבר... עכשיו זה, אוקיי, זה בעזרת השם יחזור. תקופה ארוכה לא קורה. ובינתיים יש קצת הופעות בזום גם? יש דברים שקורים בזום? אני דווקא פחות מופיע בזום, אבל מה שכן, אני מופיע המון, טפו טפו, הופעות סלון קטנות כאלה. יפה. ביחד עם עדי כהן. עדי כהן. עם עדי כהן, ביחד הופעות סלון. בוא נראה שנייה איזה קטע קטן ככה, ויש לנו את זה. Is there something else you're searching for? יופי, תשמע, אתם באים ככה לזה מדשאה לסלון, ונותנים שם את ההופעה הזאת ככה מכל הלב, ובאמת יש לך קול מדהים, ואתה יוצר מחונן, וככה אתה פה יושב לך בצנאה וזה, אבל אני יודע, לפני שנים ספורות, לא יכולת להסתובב אפילו ברחוב ככה, נכון? היית בשמינייה, גם שיחקת כמובן שם. נכון. מה ו? שיחקתי ושרתי את השיר מול כל העולם, שהפך להיות באמת להיט כזה. תזכיר לנו את זה. אכפת לך לזה? בוא נע... לזה אני צריך את הגיטרה. בוא עם הגיטרה, כי זה שיר שיש בו חיבור גם לתקופה הזאת. חזיתם את הנולד. הבוקר קמנו לעולם אחר, מה שהיה כבר לא יהיה יותר, וגם אם זה רק שנינו מול כל העולם, אין מצב שנוותר. יאו! בינתיים אני רוצה שתספר לי, על הלהיט המטורף שכתבת יחד עם דורון מדלי, אבל, כן. אבל אני חושב שאין ילד וגם בוגר שלא מכיר אותו, אולי הוא זכה באמת בפסטיגל... הוא עכשיו זכה בפרס שיר הילדים האהוב מכל הפסטיגלים ופסטיבלי שירי הילדים, שזה כבוד ענק. לעוף! זה שיר שכתבתי אותו במקור, לא כשיר ילדים. זה היה בימי כוכב נולד, אתה יודע שדורון מדלי עבד איתנו בכוכב נולד, הוא בעצם היה... אפשר להגיד שהוא היה סוג של המוח מאחורי כל הקאברים, אם זה נבראתי לך, אם זה הנה ניקן, אם זה המון שירים שעשינו שם, שבעצם זה רעיונות שלו. כל שיר שלישי שאתה זורק אבן, זה הוא הלחין, הוא היה מעורב בו, איש מוכשר ברמות. אז באתי להשמיע לו את... השמעתי לו כל מיני שירים שלי, ביניהם היה שיר שקראתי לו לעוף. זה היה מילים של לעוף שכולם מכירים, בלחן, איך נקרא לזה? מלנחולי קצת, זה לא היה שיר ילדים, זה היה שיר אישי כזה. ככה, הקפלה? אני יכול... שאני מביט למעלה, משתלט עליי כישוב, והרוח מספרת... קיצור, עדין כזה. כן.
זה היה מנגינה אחרת, דרך אגב. ואז לקחת את זה... ואז דורון בחושיו אחדים חיבר אחד ועוד אחד, אומר, תקשיב, לעוף, יש פסטיגל עוד מעט על עולם האגדות, והראל סקאט הולך להשתתף שם בתפקיד פיטר פן, אולי נציע לו את השיר הזה, מה אתה אומר? אני קצת אשחק עם המילים, יהפוך אותם ככה, שיהיו יותר קשורים לעולם האגדות. אמרת לו, תפאדל. אמרתי, יאללה, למה לא? ומשם זה קרה הנס הזה. לא חשבת שזה יהיה דבר כזה? לא. לפני שאנחנו נעוף, לילה טוב לכל הבא, שלא ויתר והוא איתנו, הנה. שלום, לילה טוב? לילה טוב. מה קורה? נו, באמת, זאת עדי, מה? זה לא חוכמה שדיברת ככה, כל כך פשוט שאפשר לזהות, עדי, באמת. מה שלומך? למה לא היית עושה איזה קול, היית מתחזה. לולי, ידעתי שזהה אותי בשנייה, את האמת. כן, אני לא יכולת לעשות את זה יותר קשה. תשמע, בזמן אנחנו מבלים כל כך הרבה ביחד. כן, הפכנו למשפחה. אנחנו משפחה גרעינית. כן, נכון. איך את מרגישה, עדי, היקרה בימים אלה? מוכשרת שכמותך? בסדר גמור, יחסית למצב. אנחנו ממש מנסים לשמור על מורל גבוה. אני ולירון, דווקא לפני כן, היינו מאוד פעילים. הקורונה ככה חיברה בינינו, וזה... ראינו קטע. זה ככה חיבור מבורך. ראינו קטע מהמופע שלכם באחת המדשאות. ספרי לנו משהו טוב שלא יודעים על האומן המוכשר שיושב פה לצידי, איש והלב. משהו שלא יודעים. אני חושבת שקודם כל באמת לירון בעיניי אחד האומנים המוכשרים שיש, ואני כל כך קודם כל שמחה על החיבור הזה, ואני חושבת שהאלבום שלו פשוט מהמם, ואחרי כל הדברים שהוא עשה במהלך כל הקריירה שלו, וכל הדברים הטובים שהוא, והשירים והחיבורים ושיתופי פעולה, אני כל כך שמחה בשבילו ומאחלת לו באמת שזה יגיע לכמה שיותר אנשים, כי מגיע לו, הוא הכי מוכשר שיש. נכון, איזה יופי, וואו. עדי כהן היקרה, תודה, איזה כיף שהיית איתנו, תודה. איזה הפתעה. אנחנו עוד מעט תישאר איתנו, כי מיד... בהצלחה, לולי. לולי, תכף שם פה... תקשיב, אני קצת מתגעגע, אנחנו עכשיו בסגר, לא ראיתי אותה כבר איזה 10 ימים, כמה? נכון. אנחנו פה מחברים. אבל אנחנו נחזור, נחזור ובגדול. מחברים, בעזרת השם, אנחנו רוצים אתכם במדשאות ובכל מקום. בעזרת השם, שנחזור לבמות כבר, ובריאות לכולם. אמן, אמן, אמן. תודה, עדי היקרה, תודה, תודה. ועכשיו, אנחנו את נעוף נעשה עוד מעט, ואחרי הפרסומות אתה תעשה פה את תיקון כללי. אני מבקש שתפנה לפרסומות בקולו של לומייר הפמות מהיפה והחיה. היפה והחיה. איפה המצלמה? הנה, המצלמה שלה, שלך... ועכשיו... רגע, לא, לא, רגע, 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 הנה, הנה, היא פה. ועכשיו, קבלו אותם. הפרסומות. איזה כיף לירון לב איתנו כאן באולפן, תשובה במילה. שואל לך כמה שאלות לפני שתבטח פה את השיר. קטן עליך. מה הופך שיר ללהיט? לחן טוב. לחן. במה אתה הכי טוב? בלהלחין. מה אתה חולם עוד לעשות? לעוף. עצה שתיתן ליוצר צעיר? להתמיד. ומה הכי כיף לעשות בסגר? לאכול גלידה. נכון, גלידה, חשבתי שתגיד לשיר, שנעשה את זה. מה גילית בעקבות הקורונה? האמת, גיליתי בעצמי הרבה כוחות. כוחות, מילה, כוחות. מה היית משנה בחייך? הייתי חוזר להופיע, מתגעגע לזה. מה עושה לך לעוף? כשאני כותב שיר טוב, ואני אף איתו כמה ימים. כתיבה. יאללה, בוא נעוף איתך עכשיו, בדקות הספורות שיש לנו, תיקון כללי כאן באולפן מתוך האלבום החדש, שלם. יס. חבא מפניך, הנה באתי ישיר, אין לי מה להסביר, כן, אתה כבר מכיר אותי, חטאים לא עלינו, מציפים את העיר, כבר לא נשאר לי אוויר, כן, אתה כבר מכיר אותי.
וגם הנבואות השחורות לא הצליחו לשנות את ליבי האמיתי. אתה כבר מכיר אותי בין צדיקים וקדושים, בין חכמים וטיפשים. אלי אלי, תשמע קולי, בין העשרים לשלושים, בין הקלים לקשים. אלי אלי, תשמע קולי, זמן לתיקון. היום לא באתי לכעוס, רק באתי לשיר, לברך, להוקיר. כן, אתה כבר מכיר אותי, בירידות המפחידות כשהרגליים רועדות, אתה תמיד הולך איתי. אתה כבר מכיר אותי צדיקים וקדושים, בין חכמים וטיפשים. אלי אלי, תשמע קולי, בין העשרים לשלושים, בין הקלים לקשים. אלי אלי, תשמע קולי, אתה שולח בי חצים, אני מוכן להצטער. אתה לא תכיר אותי בין צדיקים וקדושים, בין חכמים וטיפשים. אלי אלי, תשמע תקשיב, תקשיב, יש פה הרבה ביצועים, הרבה דברים קורים, זה היה באמת משהו מיוחד. אני אישית מרגיש שמשהו התוקן בעקבות הדבר, משהו, היה פה תיקון, היה פה. הלוואי. היה פה, היה פה. מרגש, נוגע ללב, והכל לייב, לייב באולפן הזה. אשריך, נגעת בנו, בהצלחה עם שלם, בהצלחה עם כל ההופעות, עם הדיבובים, עם כל מה שאתה עושה. אבל אל תלך, כי מצטרפת אלינו מיד שיר צור. בוא נשמע מה קורה בעולם הייצור. בבקשה. שיר צור, איזה כיף שבאת אלינו. איזה כיף להיות פה בינך לבין סימבה והנסיך, איזה התרגשות. עשה עוד מלא, סמי הקבאי ואבטר ומלא מלא. וואי, וואי, הילדים שלי עכשיו יהיו על זה בטירוף. בפרס להפתקאות. יואו, תן לנו, תן לנו, אתה סתם עכשיו התקמצנת עלינו, נתת לנו רק את סימבה. מה הם עושים? הם נובחים במפרץ הרפתקאות. זה נכון. מה הם עושים? בול, מפרץ הרפתקאות. יואו, איך עשית את זה? טוב. אפרופו נובחים וכלבים וקולרים, הנה, יש לנו פה שרשראות. אוקיי, אז רציתי לשאול אתכם, קודם כל, האם אתם מאמינים בקמיות? תראי, אנחנו מאמינים ב... אז זהו, זו שאלה... אנחנו על המזל העם היהודי. זו שאלה טריקית, אבל אני כן מאמינה שאם כבר אנחנו קונים לעצמנו משהו, בטח שרשרות, אז לפחות שיהיה לזה אנרגיות טובות. יפה, בפרט בימים. אוקיי? אז את הדבר הראשון שהבאתי, אתה יכול ככה לפתוח, יש כזאת קופסה מעודרת, מגיע אלינו אישר מעיר דוד. לפני כך וכך שנים נמצאה כתובת, ממש ליד עיר דוד, בכתף אינום, במערת גבורה, כתובת של ברכת הכהנים.
ובעצם זה היה כזה שתי מתכות מגולגלות, כמו קמיה, ובאחד מהם באמת הייתה את ברכת הכהנים. עיר דוד באו, לקחו, עשו העתק ויצרו את הדבר הבא, את השרשרת המדהימה הזאת. מדהים, השם מכונה גם ברכת הבנים גם. נכון, בכלל, מי שלא יודע, ברכת הכהנים, הכהנים בירכו את עם ישראל במדבר. ההורים את הילדים היום. והיום זה הפך להיות כזה מין ברכה כזאת טובה. מדהים, יפה. גילוי נאות אגב, אני הייתי מדריכת טיולים בעיר דוד. יפה, ברור, מה יש לנו פה? הדבר הבא, ואפשר גם לראות על המסך, זה מגיע אלינו מסטודיו לתכשיטים עם השראה, ליה, ובעצם גם פה יש כל מיני משפטים ומילים חזקות, אז הבאתי פה לאולפן את כיתוב. ושמחת אנחנו רואים. ושמחת, ויש לנו גם ביתו. אז כיתוב זה כל דבר מכיל את הטוב ואת הרע, ואתה בוחר איפה לשים את הפוקוס, במה אתה רוצה להתמקד, בטוב או ברע, וביתו אני נורא נורא אוהבת את זה, כי אני אומרת, כל דבר שצריך לקרות, קורה. השאלה היא איך אתה לוקח את זה, ולאן אתה לוקח נכון. את זה. אז בעיניי ברגע שאנחנו שמים את זה עלינו, זה מזכיר לנו מדי פעם דברים שאנחנו שוכחים, פרופורציות נגיד. נכון, פרופורציות, ביתו, בביתו, ואפרופו בתים, בוא נראה את הבת שלך, מה היא צעירה, איך היא צעירה את אימא. תראו איזה יופי. מה זה? וואי! היי, בול! תראו, איפה קיבלתם את זה? זה מה לעשות בסגר, ילדים תציירו את ההורים שלכם, אה? אני חייבת להגיד ש... מוכשרת? אתה היא מוכשרת, כמובן, אבל גם, אתה יודע, קל לצייר אותי, בוא, מה היה צריך? להוציא את כל הצבעים מהקלמר ולהתפרע? לשפוך קצת צבע וזה. וואו, תענוג, תשמעי, שיר צור, זה הרבה יותר מזה, זה מסודר, פיקס, כל הצבעים האלה, זה לא ככה סתם. תודה, איזה יופי, הבאת לנו ממש דברים יפים מאוד. תודה, תודה. ולא נותר לנו אלא לעוף. אז בוא נשאיר ביחד את לעוף, יחד עם לירון לב, שכולנו חיכינו לשיר הזה. כי אני יכול לעוף, בלי לדעת לעוף, זה עושה לי בגוף הרגשה של קסמים, נעימים, נעימים, כמו ציפור בשמיים. תודה שהייתם איתנו, תודה לשיר צור. תודה ללירון, יד חיינו עדן הראל, עם יניב בן משיח. תודה שהייתם איתנו. תהיו טובים ואפילו טובים מאוד. מחר יהיה איתנו אמיר מעלול, כוכב הרשת שיראה לנו מה עומד מאחורי המתיחות שלו, ויעל בחר, אומנית הגרפיטי, תעשה לנו כאן לייב, באולפן, כל מיני דברים, וגם סול שוורץ. אז תהיו טובים, לילה טוב מאוד, בואו נעוף. אז אני יכול לעוף, בלי לדעת לעוף. זה עושה לי בגוף הרגשה של סמים, נעימים, נעימים, כמו ציפור בשמיים.